רדיו נט, התחנה שלנו באינטרנט. רדיו נט, התחנה שלנו, רדיו נט. חמישי שמח לכולם. זה פשוט לבחור בך עם אורנה מרום, מנחת Access Bars, Access Consciousness. ומה אם נתניע את החיים שלנו לסימפוניה של אפשרויות? אז דיברנו על כסף, דיברנו על קבלה, וככה בהמשך לסדרה של להיות במקום שבו אנחנו יכולים להיות ולקבל הכל וליצור הכל, נדבר היום על זימון הגשמה. ומה עוד יותר טוב ממה שחשבנו שיקרה. אז אני באמת שמחה לבלות איתכם פה שוב באולפן ולשתף אתכם בכל הכלים שאני משתמשת בהם בחיים האישיים שלי ועבור הלקוחות שלי. כל הכלים מבית היוצר של Access Consciousness ו-Access Bars, בהשראת גארי דאגלס, מייסד השיטה, ודוקטור דיין הר, השותף היוצר שלו, ובהכרת תודה גדולה להם על כל מה שהם יוצרים כאן בעולם הזה, ועל כל מה שהם מאפשרים לנו ליצור ולהיות. אז בואו נדבר קצת על מה שהולך להיות היום. נתחיל ככה בצרכים, רצונות, ואיך לזמן את מה שאת רוצה, או מה שאתה רוצה. אז רגע אחד לפני שממש נצלול ככה לתוך החומרים שהכנתי לכם, והכלים והשאלות, אני מזמינה אתכם לקחת נשימה עמוקה, ועוד אחת, ופשוט תאפשרו לכל החומות שבניתם סביבכם לגבי זה, להתמוסס. תנו לכל נקודות המבט שלכם, לשיפוטים, למסקנות, לכל מה שהחלטתם שאפשרי או לא אפשרי עבורכם, פשוט תנו לזה להתפוגג. ולפחות בשעה הקרובה תאפשרו לעצמכם להיות בקבלה מוחלטת. מה זה אומר בקבלה מוחלטת? זה נורא נורא פשוט. אנחנו לא צריכים להסכים לכלום, אנחנו לא צריכים להתנגד לכלום, אנחנו פשוט יכולים להקשיב, להבין שהכל נקודת מבט מעניינת, שזה באמת אחד הכלים שאני נורא אוהבת מתוך גישת Access Consciousness, שאני מלמדת בקורסי ברס ובקורסים המתקדמים. והזמנה היא בעצם לקחת מכל מה שאני אומרת, מכל מה שמישהו אומר, את מה שמרגיש לכם קל ומרחיב. כי כל מה שמרגיש לכם מרחיב, זאת האמת שלכם. וכל מה שאני אדבר עליו ירגיש לכם כבד, פשוט לא שייך לכם. זה לא שזה לא נכון מה שאני אומרת, או מה שמישהו אחר אומר לכם. זה פשוט לא נכון לגביכם, וזה ממש בסדר. אז זה גם כלי שאני נורא אוהבת שמדייק ככה את ההקשבה הפנימית, אבל כל מה שקל, כל מה שמרגיש לכם קל ומרחיב, למה שלא תיקחו אותו? כל מה שמרגיש לכם כבד, פשוט לא שלכם, בלי צורך להתווכח עליו. ותחשבו כמה חופש יש לנו כשאנחנו מתנהלים במציאות הזאת בלי צורך להתנגד לשום דבר. כמה אנרגיה נחסכת כשאני לא צריכה להתנגד לשום דבר, שאני פשוט יכולה להתבונן בדבר הזה, להרגיש קל, לוקחת, כבד, שולחת. יצא לי משהו חדש היום. ופשוט רק להרגיש אם זאת האמת שלי ולקבל אותה או לא. אז רציתי לשאול ככה, גם אתם מכינים רשימת מקולת כל שנה, נניח את רוצה זוגיות, אז את יושבת להכין לך רשימה כזאת של איך הוא ייראה וכמה הוא מרוויח ואיפה תיפגשו ובמה הוא יעסוק וכמה ילדים יהיו לכם, פשוט מדקדקת לך את הזימון עד הפרטים הכי הכי קטנים. ואולי את יושבת ומכינה לך כל שנה תוכנית נורא מפורטת ונורא מדוקדקת של איך ייראה העסק שלך וכמה כסף הוא יכניס לך.
הכנה כזאת מפורטת של איך העסק הולך להיראות, מה הולך להיות בו. אז זהו, שאני גם הייתי עושה את זה, ומשום מה, בדרך כלל מה שזה הכניס אותי למין לופ כזה של כל הזמן להיות בציפייה שהדבר הזה יקרה, כמו שתכננתי אותו, ואכזבה ושיפוטים על עצמי על איך לא הצלחתי להשיג את זה, ולמה זה לא נראה ככה. וזה היה מלווה בזה שכל שנה הייתי מכינה איזשהו לוח חזון, או יושבת במעגלים עם נשים מדהימות, וישבנו לכתוב מה אנחנו רוצות להגשים. עד שיום אחד הבנתי שאף פעם לא באמת עצרנו לחשוב, האם מה שאני רוצה להגשים זה החלום שלי או של מישהו אחר? האם זה באמת פסגת שאיפותיי הדבר הזה? או שאולי הסביבה לימדה אותי שכדי שאני אגיע לשם, או כדאי שאני אגיע לשם, כי ככה זה נכון להתנהל. אני זוכרת שפעם אחת, וזה היה ככה קטע שהעיר אותי בתגובה לאיזושהי סדנת חזון שעשיתי עם הכלים של Access Consciousness, שבאמת פתחה שם משהו אחר. אז כשפרסמתי אותה, פנה אליי מישהו בפייסבוק בתגובות וכתב לי, אם את כזאת טובה בזימונים, אז למה את לא בקריבים? למה את יושבת פה מול המחשב ומקדמת ועובדת? והסתכלתי רגע על השאלה הזאת, ופתאום הכל התבהר לי, זה היה פשוט מדהים. קודם כל איש, אני לא זוכרת, כי אנחנו לא חברים בפייסבוק ואני לא יודעת איך הגעת, אבל אני רוצה להגיד לך ממש תודה על השאלה הזאת, כי זה גרם לי להבין משהו ממש חשוב. זה הבהיר לי שיש חלומות שאנחנו חושבים שהם מופלאים, אבל בתכלס, אם הייתי יותר מיומיים, עושה רצופים, עושה כלום בקריבים על החוף, סיכוי מאוד סביר להניח שהייתי יוצאת מדעתי. אני פשוט נהנית לעשות, אני נהנית להנחות, אני נהנית לפגוש אנשים, אני נהנית ללמד את ה-access bars, אני נהנית לפתח קורסים, לעשות טלקולים, אני נהנית להיות פה ברדיו איתכם, אני נהנית ליצור, והמקום הזה שלא לעשות כלום על, על איזשהו חוף, זה סבבה ככה ליום בשביל, בשביל הברייק, אבל הלו, אני יודעת שאחרי יומיים אני פשוט אתחיל לחפור לעצמי בראש למוות. והאם זה מה שאני באמת רוצה? אם אני מרגישה שאני בחופש כל בוקר כשאני מתעוררת, ושאני עושה את הדבר שאני הכי אוהבת בעולם, וכן, זה גם כולל לפעמים לא לעשות כלום, אבל לא לעשות כלום כפסגת שאיפותיי. אז מה החלום הזה שאתם תמיד חלמתם שהוא שלכם? ואם תהיו לרגע כנים עם עצמכם, תגלו שבכלל לא בא לכם על זה. וכל מה שזה מעלה עכשיו, האם את זה אתם מוכנים למחוק ולהרוס מבלי ליצור מחדש? Good and bad, right or wrong, pod, pod, call, nine shorts, boys and beyond. ואני מזכירה לכם שמה שהשתמשתי בו עכשיו זה אחד הכלים המדהימים שלומדים בקורס Access Bars שנקרא הצהרת הניקוי, שיוצר פשוט איזשהו עברור של כל מה שאנחנו יודעים על משהו מסוים, כדי לאפשר לנו להיות במרחב חדש של יצירה. והסבר תוכלו לשמוע גם באתר www.theclearingstatement.com. מזמינה אתכם להציץ שם, וגם להצטרף לקורס Access Bars הקרוב, שיהיה ביום שישי הבא, 18 לחודש. אז בואו נדבר קצת על צורך. בואו נעשה רגע ניסיון קטן לפני שאנחנו מרחיבים על העניין הזה. אני מזמינה אתכם לרגע לעצום את העיניים ולמצוא את הגבולות החיצוניים שלכם. פשוט להרגיש רגע איפה הגבולות החיצוניים של הגוף שלכם. האם אתם בכלל יכולים למצוא את הגבולות החיצוניים האלה של הגוף? או שאולי בעצם כשאתם עושים את זה, אתם רואים את עצמכם מכל מקום. וזאת ההוויה הסופית שאתם. ואם אתם כבר בתוך החוויה הזאת, של להרגיש את ההוויה האינסופית שאתם, תשאלו את עצמכם ככה לרגע, האם אתם בגוף שלכם, או הגוף שלכם בתוככם? מעניין. אז עכשיו תפקחו את העיניים, ובזה שבשאלה המהממת הזאת
אנחנו נרחיב עליך באחת התוכניות הבאות כשנדבר על הגוף, אבל עכשיו אנחנו בהגשמה. ואיזה יופי שהם יכולים ללכת ביחד גם. אז עכשיו שפקחנו את העיניים, תחשבו רגע, אם אין לנו גבולות ואין לנו מקום אחד, ואם אנחנו הוויה אינסופית, האם הוויה אינסופית צריכה משהו? לא. כל צורך שלנו הוא המצאה. ואחד הדברים שהכי יוצרים אותנו זה הצרכים המדומים שלנו. כי אם אנחנו הוויה אינסופית, והוויה אינסופית לא צריכה שום דבר, אז אולי היא פשוט יכולה לבחור כל מה שהיא רוצה. האם היא מוגבלת? לא. האם אתם מוגבלים? אם אתם הוויה אינסופית, למה שתהיו מוגבלים אתם? אז כמה מכם יוצרים את מה שאתם חושבים שאתם צריכים כדי להימנע מבחירה? וכל מה שזה מעלה עכשיו, האם אתם מוכנים למחוק ולהרוס מבלי ליצור מחדש? Good and bad, right, wrong, pot, pot, call, nine shorts, boys and beyond. ובכמה המצאות אתם משתמשים כדי ליצור את הצרכים שלכם שאתם בשום פנים ואופן לא מוכנים לוותר עליהם ואתם בוחרים. כל מה שזה מעלה. Good and bad, right, wrong, pot, pot, call, nine shorts, boys and beyond. צורך, אני צריכה. בתכלס, המילה הזאת, הכוונה הזאת של צורך, זה אחד מחוסמי הדרכים, אחד מהבלוקים הכי גדולים שאנחנו מציבים לעצמנו. כמה פעמים אנחנו אומרים לעצמנו שאנחנו צריכים לעשות משהו במקום להבין שאנחנו יכולים לבחור אותו. כמה פעמים אנחנו אומרים על משהו, אני צריכה לעשות את זה, אבל אין לי ברירה. מה אם תמיד יש ברירה? זה שאת בוחרת בזה שאין ברירה, זה לא אומר שאין לך ברירה. כמה פעמים אני זוכרת בתקופות שבאמת היה נורא קשה ולא היה לי, פשוט לא היה לי כוח לפעמים להמשיך. ואז הייתי אומרת לעצמי ולצריכה, יש לך ילדים, אין לך ברירה. וכולנו יודעים, אם נהיה לרגע כנים, שתמיד הייתה לי את הברירה. פשוט בחרתי להישאר פה בידיעה שאני יכולה לצאת מזה. כנראה משהו חזק מעבר להכל בסופו של דבר, או הבינג שלנו, האינפינט בינג, ההוויה האינסופית הזאת שהרגשנו אותה קודם, היא יודעת שאנחנו יכולים לבחור הכל, וכנראה שבסופו של דבר היא בדרך כלל בוחרת להמשיך קדימה. ובנוגע לכסף, להגשמה ולתודעה של שפע, זה באמת לא משנה אם יש לכם כסף או כמה כסף יש לכם. מה שמשנה זה האם אתם מתכוונים להשתמש בו באותה הדרך שלמדתם מההורים שלכם או מהסביבה שלכם. ובכל מקום שלמדתם, וכולנו למדנו, שאנחנו צריכים להשתמש בכסף, במקום ליצור עם כסף, האם את זה אתם מוכנים למחוק ולהרוס מבלי ליצור מחדש? Good and bad, right or wrong, put and put all nine shorts, boys and beyond. אנחנו, we all need a $1, שזה מאוד סמלי היום, עם רעש הבחירות בארצות הברית. So let's נקשיב ל-Alo Black, I need a dollar. I'm so
me take away my sorrow. Maybe it's inside the bottle. Maybe it's inside the bottle. I had some good old buddies, names is whiskey and wine. Hey, hey. And for my good old buddies, I spend my last dime. Hey, hey. Now wine is good to me. You help me pass the time. And my good old buddy whiskey keep me warmer than sunshine. Hey, hey. Your mama may have blessed the child. Better than this. אז ברוכים הבאים חזרה זה פשוט לבחור בך עם אורנה מרום, כל יום חמישי בשעה 12 ברדיונט. אז בהמשך למסע שלי להבין מה קורה ואיך אפשר ליצור פה ולעשות פה אחרת, חקרתי למה זה יוצא על יד, למה הרבה פעמים זה יוצא לא בדיוק. ויום אחד נפל לי הסימון, ודי בצלצול מריש, אחרי שהשתתפתי באחד הקורסים של אקסס שאני מנחה, והבנתי שיש לנו הלשון, המילים שאנחנו בוחרים, יש להם המון המון משמעות. ופתאום הבנתי שיש איזושהי מין הבחנה בין נידי לניד. זה קצת שונה בעברית, ולפעמים אנגלית היא באמת מאפשרת, לפחות בווייב שלה, לשחק עם המילים מול עברית ולקבל עוד איזושהי ככה נקודת מבט רחבה יותר. נידי זה נזקק. זה כשאני מרגיש שאני חייב את זה, זה כמו הקרייבינג הזה. זה כאילו המקום הזה שבלי זה החיים שלי לא יוכלו להיות מה שאני רוצה שהם יהיו. ונידי זה כל המקומות האלה שנראה לנו שבלי משהו או בלי מישהו בחיים שלנו, פשוט אין לנו קיום. אני מגיע מאוד מתוך תחושת חסר, מהאין. לעומת זה ניד זה הרצון הגולמי הזה, הדבר הזה שאותו אני רוצה בעצם להגשים. ובקורס הברס אנחנו מדברים ומרחיבים קצת על אחת מהנקודות שנקראת, אחד מהברים שנקרא מעגל המימוש. ומעגל המימוש מדבר בעצם על איך הדבר שאנחנו רוצים מתממש לנו בתוך החיים, באופן שבו אנחנו יוצאים מהמגבלות של הציפיות, ועל ידי כך מאפשרים למשהו שאפילו לא יכולנו לדמיין להגיע ולהתממש בתוך החיים שלנו. פתאום קלטתי כמה הורגלתי לצפות מעצמי לכל מיני מעשים שיובילו לתוצאות, ושאותם המעשים והציפיות יובילו לתוצאה שהיא מאוד מאוד מסוימת. אבל מעולם לא לקחתי בחשבון מה עם הציפייה הזאת, זה לא הדבר שבאמת מדויק עבורי, אולי זה רק משהו שאני חושבת שהוא מדויק עבורי. מה עם כל הרשימות מקולת האלה שאנחנו מכינים לעצמנו כל פעם שאנחנו רוצים להגשים משהו, בעצם מגבילים אותנו מלקבל משהו עוד יותר טוב ממה שאנחנו בכלל כרגע יכולים לדמיין. וההבנה הזאת, השאלה הזאת הובילה אותי למקומות די מהפכניים מתוך ההבנה הזאת, שכמה פעמים מנעתי מעצמי לקבל משהו מדהים, כי הייתי כל כך תקועה על רצון להגשים משהו מסוים, ובסופו של דבר גם התאכזבתי שזה קרה, כי זה היה על יד, זה לא היה בדיוק, זה לא היה, והבדיוק הזה שאני מדברת עליו, זה בדיוק של האנרגיה, זה שוב, זה הדבר הזה שכשאתה פוגש אותו, אתה מרגיש איך כל הגוף שלך מתרחב, ואתה יודע שזה הדבר הזה, גם אם אין לך הסבר למה זה הדבר הזה. אז אולי בכלל המקומות שבו אני קשובה לאנרגיה שעולה,
אלה המקומות שאני מזהה באיזה פעולה לנקוט כדי להגיע לאן אני רוצה להגיע. מתוך ידיעה שאין דרך אחת, אין צורה אחת שבה זה ייראה, או דרך. וזה דרך אגב, כשאת נמצאים במקום שהכל פתוח, ואתם רק עוקבים אחרי האנרגיה של מה שמרגיש לכם קל ומרחיב, בדרך ליצור את מה שאתם רוצים ליצור. מה שקורה זה שזה לעולם לא נראה כמו שחשבנו שזה ייראה, אבל זה ממלא כל הזמן בתחושה של איזה כיף שאפשר לקבל יותר טוב ממה שאי פעם דמיינתי שאפשר עבורי. אז איך אנחנו מושכים? אנחנו יכולים למשוך דרך, יש אנרגיה שנקראת אנרגיית משיכה. זאת האנרגיה שבה אני, זה הטאג, זה המקום הזה שבו אני מושכת את הדבר אליי. ואני רק מזכירה שאם האנרגיה היא פושית מדי, וזה מה שקורה לנו המון פעמים, שמרוב שאנחנו רוצים משהו, אנחנו כל הזמן חושבים על זה, וכל הזמן כאילו עסוקים בלנסות בכוח להשיג את זה, ואז הדבר הזה הולך ומתרחק מאיתנו, וככל שהוא מתרחק מאיתנו אנחנו נעשים עוד יותר מתוסכלים, והשיפוטים והחומות והמגננות והכל מתחיל לצוף חזרה ללמה, ואנחנו מה שקורה זה שאנחנו משקיעים כל כך הרבה מאמץ לדחוף את הדבר הזה כדי לקדם אותו, שאנחנו בכלל לא עירים לזה שיש אפשרויות אחרות. אפשרויות אחרות שהן הרבה יותר קלות, הרבה יותר נעימות, הרבה יותר מרחיבות, הן האמת שלנו. אבל לא, אנחנו רוצים את זה ככה. אז מה אם נהיה במקום זה, במקום האנרגיה הפושית הדוחפת הזאת, נהיה באנרגיה של מה עוד אפשרי עבורי ליצור כאן? ובתכלס, זאת האנרגיה של הביצוע. זאת העשייה שתכניס ותוביל אותי לדבר הזה. אז אחד באמת הכלים המדהימים כדי להגיע למקום שאתם רוצים להיות בו, להגשים את מה שאתם רוצים להגשים, זה להיות עם השאלה הזאת. מה עוד אפשרי עבורי ליצור כאן? מה אני יכולה לעשות עכשיו שאם אני אעשה, יקדם אותי אל הדבר הזה? מה עוד יותר טוב ממה שיש עכשיו? וכל פעם שאתם עושים צעד, כל פעם שאתם בוחרים, קבלו מודעות מתוך מה שבחרתם, תבדקו אם זה מרחיב אתכם, keep on going, כבד לכם, יאללה, לבחור מחדש. מאיפה למדנו שאנחנו צריכים להתעקע על הבחירה שלנו לנצח נצחים? לא מתאים? אפשר לשנות את זה. ועוד משחק מילים קטן, אז אמרנו שיש לנו את הניד ויש לנו את הנידי. אבל יש גם לדרוש ויש גם לבקש. אז מה? אז לדרוש או לבקש? אז בתכלס אין צורך לדרוש מהיקום, כי הדמנד, הדרישה היא מעצמך, מהאמונה בך, מהיכולת שלך, מהאמונה בך, בעצמך, במי שאתה יכול. הידיעה הפנימית העמוקה הזאת שמחברת אותך לזה, שאם זה מה שאתה, זה הכיוון שלך, no matter what, אתה תלך אחרי האנרגיה ואתה תדע ליצור את זה. גם אם זה לא היה בדיוק כמו שדמיינת, אתה פתוח לכל האפשרויות. אתה כל הזמן בשאלה מה עוד אפשרי עבורי ליצור כאן, מה הצעד הבא שאני לוקח כדי ליצור את הדבר הזה. אז demand, הדרישה היא מעצמנו, תארו לעצמכם שזה באמת, זאת אומרת, זה נראה לי קצת מצחיק נניח, ואני מסתכלת על עצמי, ואני מרשה לעצמי היום להסתכל על זה בהומור, וכבר לא מתוך נקודות מבט של שיפוט וכעס, אבל על כל הפעמים שרציתי לעשות מהפכה עם העסק שלי, וביקשתי מהיקום, ודרשתי מהיקום, ורקעתי רגל ליקום, ואמרתי לו, no more, אני חייבת פה שינוי, ותראה לי עכשיו, ובסופו של דבר לא עשיתי שום דבר, לא בחרתי שום דבר אחרת ממה שעשיתי עד אותו יום, חוץ מלצעוק לו הצילו. וזה בדיוק העניין, הדמנדו מאיתנו. אתם רוצים משהו אחר? מה אם זה הזמן לבחור? מה אם זה הזמן להגיד, אוקיי, אני לא יודעת איך, אבל עכשיו אני בוחרת אחרת. מה הפעולה שעכשיו, הרגע, היום אני צריכה לעשות, כדי שכל התמונה תשתנה כאן? אז מה אפשרי באמת עבורכם?
לדעת ולזכור שאתם יכולים לסמוך על עצמכם ושאתם אלה שעושים את ה... יכולים ליצור. היקום, היקום יש דרכים נפלאות משלו להיות במקום הזה ש... שכשאתה או את יודעים שאתם לא יודעים איך זה יופיע, אבל היי, זה יקרה בסוף. התפקיד של היקום זה לשלוח לכם את אותם מלאכים ואנשים בדרך שיופיעו פתאום בחיים שלכם, בגלל שהיקום עכשיו יודע שאתם ממש מוכנים שיהיה לכם את זה, והיקום יודע שאתם עכשיו פתוחים לקבל. אז מה אתם מוכנים לקבל היום שלא הייתם מוכנים לקבל אתמול, שאם תקבלו עכשיו, וואו, משהו אדיר ומרגש הולך לקרות. אז תחשבו רגע על משהו שאתם רוצים להשיג בחיים שלכם, ותרגישו את האנרגיה של הדבר הזה ומה זה ייצור. ועכשיו תשאלו, universe, can I have it please now? ותהיו במקום שאתם בניד, שאתם בתוך התשוקה של הצורך הזה של ה... זה לא הצורך כמו מין את זה אני רוצה, זה הדבר ש... זה מה שהולך עכשיו לקרות. וכשאתן באנרגיה של הניד הזה, או כשאתה באנרגיה של הניד ושל הדימנד, אתה פתוח, אתה בעצם הופך להיות אדם שפתוח לאפשרויות. בניגוד לאדם שהוא במקום נידי, ואז הוא נמצא בדרישה מהיקום ולא מעצמו. הלו? סיריוסלי? זה באמת עובד ככה? ולא, זה לא אומר שאנחנו צריכים לעבוד קשה בשביל להגשים, זה אומר שאנחנו צריכים לבחור כל רגע איך אנחנו הולכים להגשים את זה, מה הצעד הבא. וזאת באמת הזמנה לתרגל את המקום הזה של להיות במרחב שאלה, כי אני יכולה לקום עם איזושהי מסקנה בבוקר, נניח להגיד אני צריכה היום לעשות, היום אני חייבת לשווק, נניח אני רוצה להגשים או ליצור איזושהי סדנה, היום אני חייבת לפרסם בפייסבוק. אם אני אהיה תקועה רק על זה, יכול להיות שאני הולכת לפספס משהו הרבה יותר גדול מזה. ואני מכירה את הימים האלה שפתאום אני אומרת, רגע, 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 קודם כל למי המחשבה הזאת של אני חייבת שייך לי או למישהו אחר, ופתאום אני קולטת שזה קשור לכל האנשים שאני אי פעם הייתי מחוברת אליהם באיזה קבוצת פייסבוק או נטוורקינג, שקמו היום עם ההיסטריה הזאת שהם חייבים לפרסם היום, ואולי גם הם קנו את זה מאנשים היסטריים אחרים שחשבו שהם חייבים לפרסם, ואולי זאת בכלל לא הדרך היום. ואז כשאני מבינה שזה לא שלי, ואני מחזירה את זה למי שזה שייך לו עם מודעות, אני מצאת בשאלה, אוקיי, עסק, מה אתה מבקש ממני היום? מה הדבר הזה שאם אני היום יעשה אותו או ייצור אותו, אני אגיע לאנשים הנכונים, האנשים שבאמת רוצים, צריכים. ואתם יודעים מה קורה לפעמים? לפעמים בבוקר העסק שלי אומר לי, חבובלי, קחי את הרגליים שלך, תקשרי לחברה, ואיכו שבו באיזה בית קפה בטבע, קשקשו קצת. זה מה שאת צריכה היום. וכשאני לא מתווכחת עם זה, אני פתאום נתקלת באנשים מדהימים, פתאום קופץ לנו רעיון שבכלל לא העלינו על דעתנו, פתאום באופן ספונטני אנחנו פשוט עושות משהו, מקליטות איזשהו סרטון, או מביאות עוד משהו לעולם הזה שלא היה קודם. אז כמה מדהים זה שאתם יכולים להיות בדימנד של כן, אני הולכת לשנות את זה, העסק שלי הולך להיראות אחרת, הזוגיות שלי הולכת להיראות אחרת, המערכת יחסים שלי עם חמותי הולכת להיראות אחרת, אני זה הרצון שלי, אני פתוחה לאפשרויות. ו can I have it now please universe, האם אני יכולה עכשיו לקבל את זה יקום יקר? אז מה אם תתחילו בזה שלא תשפטו את עצמכם על מה שאתם מבקשים, על זה שאתם רוצים יותר מהחיים שלכם. אני חושבת שאחד המקומות שנורא התביישתי בהם כל השנים, ולא העסתי גם לשתף אחרים בגלל זה בחלומות שלי, כי הם היו נשמעים לי עזועים. הם היו נשמעים לי גרנדיוזים, זה, אם אני משתמשת במילים כן שהם לא שלי. חלומות גרנדיוזים, חלומות מפוצצים, מי את ומה את, כאילו הייתי שופטת את עצמי, מי את ומה את שאת חולמת להיות במקום הזה, זה שמור רק לאנשים אחרים.
וכל זה היה מתוך נקודות מבט שלמדתי שחלומות נועדו לאנשים אחרים, שאני צריכה להסתפק רק במה שיש לי כאן ועכשיו. וכשתחשבו על זה, כשילד מגיע לעולם, תסתכלו רגע על ילדים קטנים במשפחה שלכם, ותנסו להיזכר בכם שהייתם ילדים קטנים. לילד אין שום נקודת מבט כשהוא מבקש משהו. מבחינתו הוא כל שנייה יכול לבקש משהו, הוא לא רואה בזה שום דבר לא נכון או לא בסדר. והוא עושה את זה לא כי הוא אגואיסט, ולא כי הוא חסר התחשבות, ולא כי הוא לא מבין שהמצב הכלכלי קשה, ולא כי שום דבר, פשוט כי הוא יודע שהכל אפשרי. הוא יודע בתוך תוכו שהשפע לא מוגבל ואין לו שום נקודות מבט על איך הוא הולך להשיג את זה ומה הוא צריך לעשות בשביל זה, ואם יש לו כסף ואם אין לו כסף, הוא פשוט רוצה את זה. ואיזה כיף זה לחזור להסתובב בעולם הזה באמת מתוך התפיסה הזאת ומתוך הידיעה שאנחנו באמת יכולים לקבל הכל. ודרך אגב, אחד הדברים שהם מאפשרים המון ספייס זה הבנה. היום אני יותר ויותר מבינה את זה שאם רציתי משהו והוא לא קרה, כנראה שאני הגיע הזמן להיות בהכרת תודה מאוד גדולה לזה שזה לא קרה, כי כנראה זה לא היה מדויק לי. כנראה יש שם משהו עוד יותר טוב שמחכה לי. כמה פעמים אנחנו חושבים שאם משהו לא קרה, החמצנו, פספסנו, אכלנו אותה, איזה פסה, ואנחנו מתחילים לספר לעצמנו סיפורים של אנחנו כישלון, ובמקום להגיד רגע, וואו, אם זה לא קרה, אז מה עוד יותר טוב מזה מחכה לי? מה אני יכולה ליצור כאן במציאות הזאת עוד יותר טוב ממה שתכננתי אפילו? ואיזה חופש זה להיות במקום הזה שאני יכולה פשוט לבחור איך אני רוצה לראות את המציאות הזאת. יש אנשים שיגידו שזאת אשליה? וואלה, נקודת מבט מעניינת, הם צודקים. מהנקודת מבט שלהם הם צודקים. המציאות צריכה לראות כמו שהיא ואי אפשר לשנות אותה. נקודת מבט שלי, אפשר לשנות כל מה שאנחנו רוצים, סאור. מה עוד יותר טוב מזה? והילד הזה שמגיע לכאן בלי שום נקודת מבט, שכל הזמן רוצה, הוא גם כל הזמן בדמנד, נכון? יש להם מין לפעמים כזאת אנרגיה של אני רוצה את זה עכשיו אבל, may I have it now please? זה בדיוק כזה, can I have it now please, אמא, אופס. מי שמלמד אותו להפסיק עם כל הדמנד הזה, עם האנרגיה הזאת, וואלה, זה אנחנו. כמה אנחנו מלמדים את הילדים שלנו לא לרצות יותר מדי. כמה פעמים אמרנו להם, תפסיק לדבר שטויות, אתה לא יכול להשיג את זה. כמה פעמים אמרו לכם כשהייתם ילדים, אוי שנו, תפסיקי את עם הפנטזיות שלך האלה. וכל מה שזה מעלה עכשיו, וכל המקומות שהתכווצתם קטן קטן קטן, כי הרגשתם שזה ממש לא בסדר להיות החלום שאתם, וכל המקומות שבהם כל כך התאכזבתם מהמציאות הזאת וחשבתם שאתם באמת לא יכולים יותר לשנות אותה לעולם, האם את כל זה אתם מוכנים עכשיו למחוק ולהרוס מבלי ליצור מחדש? Good and bad, right or wrong, put and poke all nine shorts, boys and beyond. אנחנו הולכים תכף לשמוע שיר, ואחריו אנחנו נדבר על לזמן, לא לזמן, איך לזמן, ומה עליי, מה אנחנו בכלל צריכים לעשות, כדי שהזימון יהיה חופשי ככל האפשר ממגבלות. אז בואו נשמע עכשיו את מוזיאון החוק. חלומות שלעולם לא מתגשמים, מבטים מצוירים נולדים מבפנים בתוך מציאות אחרת מכאן. דקות הן שעות, ימים הם שנים, היופי זוהר מעל כל קיור. ברווזון מכוער הופך לברבור, הדחף עולה בי מציף ומכוון בצבעים נקיים ובאור שקורן. אתה אליי
יוצרת ממני בצלמיות מותי בסיר של מרקו של נפש שפוחה הקן של ציור בגיטרה בוכה הגיטרה אני חופשי איתך אני יכול איתך אני אני איתך אני הכל את כל מה שאני את כל מה שאנחנו משתקפים זה בזו בכל מה ששלחנו המילים שתלחשי לי ילגן הצלה הגלים שתסרי הם ים בטלטלה רק איתך אני חופשי איתך אני יכול איתך אני הכל את נותנת בראש מגלה לי דברים את הכוח שלי שסורד מוזרים את ואני זו התמונה והמסגרת את הקשר שלי לעולמות האחרים את באה אליי, יוצרת אותי נוצרת ממני בצלמי דמותי בסיר של מרק או של נפש שפוחה על כאן של ציור ובגיטרה בוכה ששלחנו המילים שתרחשי לי גלגל הצלה הגלים שתסרי הם ים בטלטלה רק איתך אני חופשי איתך אני יכול איתך אני הכל רק איתך אני חופשי איתך אני יכול איתך אני אני איתך אני הכל את כל מה שאני את כל מה שאנחנו משתקפים זה בזור ששלחנו. היי, אנחנו כאן שוב זה פשוט לבחור בך עם אורנה מרום, מנחת Access Consciousness ו-Access Bars. אנחנו הולכים להתניע את החיים שלנו לסימפוניה של אפשרויות, ומה עוד יותר טוב מזה, ולהבין שהמציאות הזאת תמיד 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 יכולה להיות הרבה יותר טובה ממה שהיא. אז היום אנחנו על זימון והגשמה, ואיך לעשות את זה, ומה עליי לעשות כדי שהזימון יהיה חופשי ככל האפשר ממגבלות. אז השלב המוקדם לזימון זה השלב שבו אנחנו מתחברים לרצון הפנימי, למקומות הכי הכי כמוסים בנו, שהרבה פעמים הדחקנו אותם כל כך. אנחנו מתחילים לחשוב על זה ולדמיין את הדבר הזה, ומה יקרה כשנגשים את הדבר הזה, ואיך זה יהיה. אז זה שלב קצת מצחיק, שלפעמים הוא קוראים לו שלב החלומות, שזה אומר, תחלמי שזה יצליח לך, בחלומות שתשיגי את זה, תפסיקי לחלום, זה לא יקרה, או בחייה, תפסיקי לפנטז כל הזמן על הדברים שאת לא יכולה לעשות ואת רוצה לעשות ואת חושבת שאת יכולה לעשות אותם. או במילים אחרות, שלב הספקות החששות, הספקנים והמחלישים. וכמה פעמים אנחנו אותם אנשים שזורעים בנו את הספקות, את החששות, שמחלישים אותנו. וכל מה שזה מעלה כרגע, האם את זה את מוכנה ואתה מוכן למחוק ולהרוס מבלי ליצור מחדש? Good and bad, right or wrong, put and poke all nine shorts, boys and beyond. זה השלב של שכל מקום שקניתם שאתם לא יכולים להגשים חלומות, וכל מקום שבו אתם הגשמתם חלום והתאכזבתם, ואז מישהו אמר לכם, אמרתי לך? אז כל המקומות האלה שאי פעם חוויתם, וכל מה שמונע ממכם להתחבר מחדש לחלום שלכם, האם תהיו מוכנים למחוק ולהרוס מבלי ליצור מחדש? Good and bad, right or wrong, put and poke all nine shorts, boys and beyond.
ואני מזמינה אתכם לעשות איזשהו תרגיל קטן בבית אחרי שהתוכנית מסתיימת, או ככה בסוף השבוע, כשיש לכם, קחו לעצמכם איזה שעה שקט לעצמכם, שבו באיזה מקום כיפי, ופשוט תכתבו על דף את כל החלומות שאי פעם חלמתם. ואין דבר כזה, תזכרו שאין דבר כזה דבר חלום טיפשי. יש פשוט חלום, יש פשוט רצון. אחרי שאתם מכינים רשימה כזאת של כל החלומות, לא משנה אם הגשמתם אותם או לא הגשמתם אותם, או כאלה שכרגע אתם חולמים עליהם ורוצים להגשים אותם ועוד לא יודעים איך, קודם כל פשוט תשבו ותרשמו אותם. אני לא אלך ואני אגזים, ואני אזמין אתכם לאתגר, אנחנו ככה נאתגר אתכם קצת, ושברשימה הזאת יהיו לפחות 40 חלומות. מכל הזמנים. אחרי שיש לכם את הרשימה הזאת, תעברו חלום חלום, וקודם כל תשאלו את עצמכם, למי החלום הזה שייך? הוא שלי או של מישהו אחר? האם זה חלום שהוא באמת שלי? או שלמדתי שכדאי שיהיה לי את החלום הזה? או שאמרו לי שככה צריך להיות החלום הזה? ואם אתם רוצים ללכת צעד אחד קדימה, אז על כל החלום שגיליתם שהוא לא שלכם, פשוט תודו לו על זה שהוא היה שם ותחזירו אותו למי שזה שייך לו. אולי זה יעזור לו להגשים את החלום שלו, כי אף פעם לא מאוחר להגשים חלומות. ובעצם מה שהתרגיל הזה יאפשר לכם להתחיל לזקק מה בעצם מכל הדברים שאתם רוצים בחיים שלכם הוא באמת שלכם. אני נתקלת ויצא לי להתקל לפעמים במפגשים אישיים, נניח בקליניקה, על נשים שמאוד רוצות להיכנס להיריון, ופתאום אחרי שהן עוברות איזשהו תהליך, לפעמים, לא אצל כולם, כן, אבל כבר קרה לו פעם שפתאום, וואי, זה לא מה שאני רוצה בכלל, זה מה שמצפים ממני, זה מה שהמשפחה שלי חולמת, מה שאימא שלי חולמת, מה שהבן זוג שלי חולם, אני לא רוצה. לא כרגע. וזה בא בדיוק מהמקום הזה, כשאנחנו מוכנים להבין שכל 10 שניות אנחנו יכולים לשנות את הבחירה שלנו, זה בסדר להגיד למשהו מסוים לא. כי הלא הזה הוא לא לנצח. הוא לא ל10 שניות הקרובות. ואני יכולה לקום מחר בבוקר ולהגיד, וואו, עכשיו אני מרגישה שאני מוכנה. ואתם יודעים מה? לפעמים דווקא במקומות שבהם אנחנו מוכנים להגיד לא לחלום שגילינו שהוא של מישהו אחר, כמו חלום לתואר ראשון כי אמא רצתה שנהיה רופאים או עורכי דין, או חלום לנכד של מישהו אחר שהוא בכלל לא שלי, לפעמים דווקא ברגע הכנות הזה, שאנחנו מוכנים להסתכל ולהגיד החלום הזה הוא לא שלי, ואני לא בוחרת בו עכשיו. מה אם זה המפתח? לאפשר לו להיות ברגע שהוא באמת מתאים לנו. כי אנחנו זוכרים שאם אנחנו מסוגלים להסתכל על משהו, אנחנו יכולים לבחור כל דבר כל 10 שניות, ושום דבר הוא לא לנצח, אז גם הלא הוא לא לנצח. אז עכשיו בחרתי לא. אני לא צריכה להתנגד לזה. כמה אנרגיה, תחשבו, בן אדם שלא מוכן להודות בפני עצמו שהוא לא רוצה משהו, והוא קונה את זה כל כך חזק שזה כדאי לו, שהחלום הזה כדאי לו שהוא יגשים אותו, אבל זה בכלל לא החלום שלו. כמה אנרגיה אנחנו מוצאים כדי לשים לעצמנו באופן לא מודע רגל, כדי שזה לא יקרה. או כמה אנרגיה אנחנו מוצאים כדי להתנגד לדבר הזה. במקום פשוט להתבונן ולהגיד, וואלה, לא מתאים לי. מה יותר פשוט מזה? וכל המקומות שקנינו את זה, שמישהו ייפגע אם אנחנו נגיד לו, וכל המקומות האלה שהפכנו את האחר ליותר חשוב מאיתנו, שאנחנו אומרים לא, לא, כאילו אומרים לא כן ולעצמנו לא, ואז פוגעים בעצמנו, הם את כל המקומות האלה שאי פעם אמרת כן לאחר ולא לעצמך, והרגשת אחר כך שוואי, איך עשית את זה, והיו לך רגשות אשם וכעסים. האם את כל זה וכל מה שעכשיו עולה, האם אתם מוכנים את ואתה
ואני למחוק ולהרוס מבלי ליצור מחדש. Good and bad, right or wrong, pot and pock, all nine shorts, boys and beyond. וככה רק לרגע בתוך סוגריים אני מזכירה למי שמצטרף אלינו עכשיו שהמשפט המצחיק הזה שהשתמשתי בו כרגע נקרא הצהרת הניקוי, והוא כלי אחד מתוך סט כלים שנקרא Access Consciousness, שאת הכלי הראשון המדהים Access Bars בעצם לומדים בקורס של יום אחד, ואם בא לכם לדעת יותר על הכלים האלה ולהתחיל ליישם אותם בחיים שלכם, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר או בדף הפייסבוק שלי אורנה מרום מנחת Access Bars ותהליכי גוף אנרגטיים, או בטלפון 050-23-55340, או דרך צור קשר באתר שלי, כמה פשוט, www.orna-marom.co.il. וזה הזמן גם להזכיר לכם שאתם הרבה יותר ממוזמנים לכתוב לנו על הדף של רדיו נט שאלות, בקשות, האם יש נושאים שהייתם רוצים לקבל עליהם יותר כלים ויותר הבנה מנקודת מבט חדשה, ואולי יש איזשהו אישיו שאתם רוצים לעלות איתו על הקו ולזכות ככה באיזשהו תהליך שיהיה תרומה לכם ולכולם. אז על הדף של רדיו נט בפייסבוק או על הדף שלי, ובואו נמשיך לזמן. אז אחרי שעשית רשימה, ואתה עשית רשימה, ועברתם עליהם, וריעננתם אותה, ושחררתם את כל מה שלא שייך לכם, זה הזמן לקחת הנייר הזה, לעשות ממנו עפיפון, ולהטיס אותו בשדה הפתוח ליד, ולשחרר אותו, ואת כל הרשימות, ואת כל מה שחשבת שהוא אי פעם נכון או לא נכון עבורך, ונורא פשוט, בקשו, ככה, פשוט, בכל רם, מומלץ, לא חובה, אבל בכל רם, אני רוצה את הדבר הזה, זה הולך לקרות, אני לא יודעת איך אני הולכת לעשות את זה, מה עוד אפשרי, מה הצעד הבא שאני עושה כדי ליצור את זה, ואני לא סתם חוזרת לאורך התוכנית על השאלה הזאת, כי היא ממש מסקרן אותי, מה תוכלו ליצור בחיים שלכם, אם תתחילו להשתמש בשאלה הזאת. ואני באמת מזמינה אתכם לכתוב לי, כי זה פשוט באמת מסקרן אותי לדעת מה אפשרי עבורכם עם הכלי הזה, ומה זה יצר. אז את רוצה זוגיות, אז פשוט תשאלי מה יאפשר לזה לקרות. אל תחפשי תשובות, אוקיי? רק תשאלי. בזה שאת שואלת, זאת אומרת, השאלה משחרר ליקום בעצם, לעשות את החיבורים, את השזירה הזאת של כל החוטים והנקודות שכאילו מארגנים שברגע אחד פתאום המשהו הזה יקרה, ואת ממשיכה לשאול, אוקיי, מה אפשרי שזה יקרה? מה עליי לעשות עכשיו? הרי בינינו, אם תמשיכי לשבת בבית ולא לעשות שום דבר, קצת יפתיע אם פתאום יום אחד תשמעי נקישות בדלת וצהלה של סוס שעליו יושב האביר שהגיע לאסוף אותך. הוא פשוט רוצה לדעת שאת שם, אז מה אפשרי שהוא ידע שאת שם? איזה פעולה אם אני אעשה עכשיו אני אוכל לעזור ליקום לחבר אותו אליי? אז אולי זה לפתוח פרופיל בפייסבוק, או לצאת עם חברות למועדון, או לשבת איפשהו, או ללכת לחוג, או לערבי דייטים, או whatever. אתם זוכרות וזוכרים כל ההצעות שאני נותנת פה, הם אינסופיים, וזה באמת רק מדגם קטן, כל אחד יבחר מה קל עבורו לעשות. לא כל אחד אוהב לדבר עם אנשים בפייסבוק באופן וירטואלי, ואם זה מרגיש לך כבד או לך כבד, זו לא האמת שלכם. לא שם אתם תמצאו את הבן אדם הזה. תשאלו פשוט, אוקיי, יוניברס, מה הצעד הבא שאני צריך לעשות כדי למצוא את האישה שאיתה אני אבנה בית? והדבר הראשון שקופץ לך לראש, האם זה קל?
או כבד. אם אתה מרגיש לך קל, וואלה. לא הגיוני, כן הגיוני, לך על זה, זאת האמת שלך. גם אם לאחרים זה לא נראה. גם אם יקפוץ לך פתאום להירשם לקורס באוניברסיטה הפתוחה ב-whatever, מה אם שם היא יושבת? מה אם לא העלית בדעתך ששם היא יושבת? אז אין נכון ולא נכון, יש את האמת שלכם, את מה שקל לכם, וזו הדרך, דרך ההקשבה לקל הזה, אם תעקבו אחרי זה, זה המקום שבו אתם תגיעו לאן שאתם רוצים להגיע, וברוב הסיכויים אפילו עוד יותר טוב מזה. אז כשאת שואלת שאלות, את אומרת בעצם, היי, אני בוטחת בי. אני בוטחת בך. אני יודעת שיש לכולם. אני יודעת שיש במיוחד לי. את רוצה משרה מעניינת יותר? אז תפסיקי לחפש, פשוט תשאלי או תשאל. מה יאפשר לי לקבל משרה שתאפשר לי להתעורר כל בוקר בסקרנות ותשוקה ליצור עוד ועוד כסף? אז לשאול זה כל הסיפור, כי כשאנחנו מסכימים לשאול ולא קובעים עובדה בשטח, אנחנו יכולים לקבל הרבה מעבר לכל דמיון. אז ככה, שנייה לפני שאנחנו נפרדים לסוף השבוע, אני מזמינה אתכם רגע לעצום עיניים ולהתחבר לאנרגיה של כל מה שאת רוצה וכל מה שאתה רוצה ליצור בחיים שלכם. ותדמיינו שהאנרגיה של הדבר הזה היא כמו כדור אנרגיה שממוקם לפניכם. ותתחילו להכניס לתוך הכדור המדהים הזה את כל מה שאתם רוצים שהדבר הזה יהיה. למשל, אם אתם רוצים לטייל בעולם, אם אתם רוצים להצליח במה שאתם רוצים, אם אתם רוצים הרבה כסף, שפע, להגדיל את הקבלה שלכם, את היכולת, אולי אתם רוצים המון לקוחות או זוגיות, אולי אתם רוצים שמחה, פשוט תכניסו את האנרגיה של הדבר הזה לתוך הכדור. ואיך זה ירגיש לכם כשתהיה לכם את הזוגיות הזאת או את הדבר הזה? תתחברו למהות של הדבר. ותתחילו למשוך כמות אינטנסיבית של אנרגיה מכל קצות היקום אל תוך הכדור הזה שבתוכו הכוונה שלך. ותרשו לעצמכם למשוך ולמשוך ולתת לכדור הזה לגדול ולהתעצם. וכשהכדור הזה גדל, פועם ועצום, תתחילו לשלוח סיבי זהב לכל עבר מהלב שלכם, לכל קצות היקום, שיגיעו לכל האנשים בעולם שיוכלו לעזור לכם לקבל את הדבר הזה. ולכם נשאר ללמוד ללכת אחרי מה שמרגיש לכם בדיוק כמו שאתם מבקשים, גם אם זה לא נשמע הגיוני. אז זה הזמן לקחת את כדור האנרגיה הזה לתוך סוף השבוע שכבר מתחיל ולשאול, מה עוד אפשרי? מה הצעד הבא שאני הולכת לעשות? מה הצעד הבא שאני בוחר לעשות? שאם אני אעשה אותו, אני כבר שם. אז אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שהייתם איתי. ואתם מוזמנים להצטרף אליי לכיתת Access Bars שתתקיים ביום שישי, ה-18-11, או לסדרת טלקולים להשתחרר ממגבלות העין שתתקיים מהמחשב הביתי שלכם, עם המון המון תהליכים לשחרור תת המודע וכלים שיאפשרו לכם מציאות לגמרי אחרת עם כסף. פניות ושאלות ובקשות בטלפון 050-23-55340, בדף הפייסבוק שלי אורנה מרום, מנחת אקסס ברז ותהליכי גוף אנרגטיים,
ובאתר שלי www.ornamarob.co.il. אני אתראה בשבוע הבא ביום חמישי בשעה 12 ברדיו נט, ושכל החיים יגיעו אליכם ב-Is Joy and רדיו נט, התחנה שלנו, רדיו נט. לחישות לתת המודע, איתי אורנה נתיב לאור, מומחית באבחון אישיות על פי כף היד ובשחזור גלגולים, בכל יום חמישי בתשע בערב ובשידורים החוזרים ברדיו נט. דפוס במתנה, כל מוצרי הדפוס, הדפסת מתנות מיוחדות וסטודיו לגרפיקה, מרכז מסחרי רסקו, בית שען, ליד בנק המזרחי, 04-6584-824, דפוס במתנה. שלום מאזינים יקרים, אני ליאת יקיה זילברמן, בעלת חברת הפקות המתמחה באירועים לקידום עסקים ואירועי רווחה לחברות. מגישה ברדיו נט את התוכנית עסקים מדברים בכל יום חמישי ב-10 בבוקר ובשידורים החוזרים. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome. שלום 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 מאזינים ומאזינות של רדיו נט, כאן די-ג'יי פרנסואה, ואני רוצה להזמין אתכם כל יום שלישי לתוכנית חדשה, כן, פעמיים כי טוב. יש, התוכנית עם הרבה מוסיקה מגוונת ומכל הזמנים, אל תפספסו, כל יום שלישי מ-10 עד חצות. Stand by for action. נשמה לטיני, פעמיים כי טוב. כל יום חמישי בשעה 12. להצטרף לתוכנית שלי ברדיו נט זה פשוט לבחור בך עם אורנה מרום, מנחת Access Consciousness ו-Access Bars, ומעיפה אנשים קדימה לסימפוניה של אפשרויות. אז שלום לכל המאזינים, אתם מאזינים לרדיו נט, הרדיו המוביל באינטרנט. רציתי להודיע לכם שאני אהיה איתכם עם השירים הכי יפים שיש מאז ועד היום. כל יום שני משעה 8 בערב עד 11 בלילה אתם מאזינים לרדיו נט. שמי רנה. מאז ועד היום, תוכנית שבועית בשידור חי עם הזמר רנה. אתם מוכנים? תרימו את הידיים ו... העם דורש קצב מזרחי, כאן השדרן ליאור כהן, מהפכה של שמחה. הצטרפו אליי למהפכה, ראשון ורביעי, 6-8, שעתיים מדהימות של דשים והקדשות, ומוזיקה בקצב שלכם. שנייה, קומו רגע כולם, קומו על הרגליים כולם, כולם, קח את השולחנות, קח את הכיסאות, תן לי! יאללה, בוא נעשה גם חיים! עניינים מעניינים, איתי יפרח עדי בכל יום ראשון בין 10-12 ברדיו נט. עניינים מעניינים, תוכנית שמביאה אליכם בכל שבוע את אותם עניינים שיהפכו את החיים של כולנו.